שמגבונים יכולים להרוג? מגבונים מתקלים לאחר המון שנים וישארו כאן בשטח גם לאחר שאנחנו נלך. וגם, היעל, שהיא חיית בר בסכנת הכחדה, מאוד אוהבת לאכול מגבונים. כחומר שאינו מתפרק, המגבון ממלא את הבטן שלה ומונע מאוכל אחר להיכנס. כך היא מתעייפת מאוד, ובסופו של דבר מתה מרעב. המגבון הוא הגורם הראשון למוות בקרב יעלים בישראל. מה עשיתי? איך אוכל לחפר על זה עכשיו? פשוט תכניס את המגבון לכיס או לשקית, אבא. כשמטיילים, לא מאכילים את חיות הבר. את המגבונים מכניסים לכיס או לשקית, ואת הזבל לוקחים איתכם. טיול נעים לכולם. לפרטים נוספים, ייכנסו לאתר רשות הטבע והגנים, או חייגו כוכבית 3639.